אני, לפני שנגיע לנושא הכי חשוב שמהדהד, אני חושבת, בעולם המשפט, ויכול להיות, זה דבר שלא לציטוט, יכול להיות שגם ההחלטה האחרונה בעניין אחר לגמרי של השופט דנציגר קשורה אולי אפילו בעקיפין ובדרך שאני לא פסיכולוגית, שאני לא אעסוק בה, קשורה גם למאבק הזה בין אסכולות וגישות שונות בבית המשפט, אבל על זה אנחנו לא מדברים. לפני שנגיע לנושא הזה, שכפי שאמרתי הוא נושא כל כך מרכזי בדיני חוזים והוא הנושא של פרשנות, אני רוצה למי שמכם שכותב לעצמו להזכיר שניים או שלושה פסקי דין חדשים שאני עצמי התעדכנתי בהם רק מאז שחזרתי. האחד הוא פסק הדין בערעור אזרחי 8234 על 09 שם טוב נגד פרץ, תקדין עליון 2011, כרך ראשון, עמוד 3523. פסק הדין הזה הוא חשוב כי הוא חוזר על הלכת קלמר נגד גיא, העניין של תום לב וכתב, תום לב ועדיף, האמרה המפורסמת של ברק. אבל הוא מנתח את ההלכה הזאת. זאת אומרת, אם מדברים על תום לב ועל הכתב בעסקאות מקרקעין, כדאי להכיר את פסק הדין הזה. פסק הדין השני, שאני גם כן מציעה להכיר אותו, הוא פסק דין בעניין בית הרכב נגד עיריית ירושלים, ערעור אזרחי 6705, לשנת 6705 על 04, בית הרכב נגד עיריית ירושלים, תקדין עליון 2009-1, בעמוד 762, שנת 2009, זה... כן, אני יכולה, אני כל פעם המומה מזה שתיק שנפתח בשנת 2004, פסק הדין ניתן ב-2009. 6705, בית הרכב, 6705 על 04, בית הרכב נגד עיריית ירושלים, תקדין עליון 2009, כרך ראשון, עמוד 762. פה מי שרוצה לקרוא את פסק הדין, אז מוזמן כמובן, הוא עוסק בנושא של חוזה פסול, בתלות יחסית לפי סעיף 31 לחוק החוזים, והקבלה בין משפט פרטי ומשפט ציבורי. שלום. כל מי שלא אמרתי לו עוד שלום, אז באמת, יש פה כל כך הרבה פרצופים וחברים ותלמידים לשעבר, שלום לכולם. והשלישי עוד האחרון, שאני יודעת שעורכי דין תמיד מתעניינים בו, והוא במיוחד מעניין עורכי דין, זה הנושא הלא פשוט של הלכת אדרס בדיון הנוסף, האפשרות לקבל פיצויי קיום בעקבות ביטול, בעקבות הפרה. זאת אומרת, הפרה שגוררת ביטול, שמאפשר לא רק השבה ולא רק פיצויים שליליים, חזרת המצב לקדמותו, אלא גם פיצויי קיום. פסק הדין הוא, יופי של שם, Television Distribution Warner Brothers International. משהו. עירור אזרחי 8946, 8946 על 04, 8946 על 04, נגד רואה חשבון צבי יוחמן, זה עוד פעם, זה אחים וורנר. תקדין עליון 2010-3, עמוד 1001. טוב, יש לי סיפור פה, שבכלל לא שייך לדיני חוזים, אבל בכל זאת, ואחר כך נעבור לדיני חוזים. הוזמנתי יום אחד בניו יורק ליום הולדת עגול של חברה. דירה בגריניץ' בניו יורק, ובסך הכל היינו שם איזה, אני חושבת, שמונה אנשים לחגור את אותו יום הולדת של אותה חברה, והיו שם אל מול שמונה אנשים האלה, היו חמישה מלצרים ושולחן ערוך, ואישה שבעצם חיה לבד, והיא איזה מין
פטרונית של האומנויות, ולא כך הבנתי מה כל האושר הזה. זה בית נהדר, דירה שצופה אל מול בעצם ניו יורק יוניברסיטי. ואז אני ישבתי לידה, והיא ככה מספרת לי על ילדותה, אישה לא צעירה. ואז היא אומרת לי, ואת רואה את הפסל, הפסנון הקטן שם ממול, ככה ממש בספרייה שישבנו? אני אומרת לה, כן. אז היא אומרת, זה אוסקר שאבא שלי קיבל על קזבלנקה. אז היא הבת של וורנר, עכשיו נזכרתי. ואז הבנתי הכל. אז זה פסק הדין בעניין וורנר נגד רואה חשבון צבי יוחמן. פרשנות. עכשיו הגענו לנושא הלוהט. אין מי שלא שמע ולא מכיר את הוויכוח שהתלהט במידה שיש דברים לוהטים בדיני חוזים, הרי זה לא הנושא הכי סקסי. בעניין של פרשנות החוזה, הפרופים והוויכוח בין הגישה של ברק והשופט דנציגר. אולי אני אלך אחורה כמה שנים ואני אספר על כנס. אני חושבת שיש כמה מכם ששמעו את הסיפור הזה, אבל לא אכפת לי לספר אותו עוד פעם, כי אולי יש עוד כאלה שפסק הדין הזה מהדהד באוזניהם ויזכיר להם נשכחות. כשיצא פסק הדין בעניין הפרופים, אני הייתי בין, אני חושבת, לא רק ראשוני, אלא אני הייתי, נדמה לי, ראש המבקרים. חשבתי שפסק הדין של הנשיא ברק, שהפך להלכת הפרופים, למרות שזה, מי שמכיר את פסק הדין, זה דעת יחיד, והייתה דעת מיעוט מאוד חזקה של השופט מצא, ובעצם השופט המנוח, דוב לוין, הצטרף לברק, אבל לא מטעמיו, הוא היה יכול להגיע לאותה תוצאה. דרך תורת שני השלבים בסעיף 25. אני מדברת על דברים שאני יודעת שאתם כולכם, איך אפשר לא. ואז אני כתבתי, קראו במקביל שני דברים. אחד, כתבתי מאמר, ואני חושבת גם פרק בספרי, שאמר שבעצם פסק הדין הזה פוגע עמוקות בעקרון חופש החוזים. שהוא נוטל בעצם מהצדדים את האוטונומיה החוזית, שהוא מכניס את בית המשפט במקום הצדדים, שהוא מפרש חוזה לפי תום לב, אבל בהרבה מקרים לא לפי כוונת הצדדים. באמת, כל הדברים שאפשר ולדעתי צריך היה אז לומר על הפרופים. במקביל לכך, פנה אליי השופט המנוח, מה לעשות, שכבר חלק מהאנשים שאנחנו מדברים עליהם לא איתנו, השופט המנוח יעקב צמח, שכתב אז ספר גדול, 50 שנה לבית המשפט העליון. תראו לפני כמה זמן זה היה. והוא פנה אז ל-50 אנשים בכל תחומי המשפט, ולאו דווקא המשפט, גם עיתונות וגם אנשי ציבור, לכתוב מהו בעיניהם פסק הדין ב-50 נושאים. 50 אנשים, 50 פסקי דין. 50 נושאים פנו אליי, לא במפתיע, לכתוב מהו בעיניי, או לומר מהו בעיניי, ולכתוב כמה מילים, כמה פסקאות, הפסק הדין החשוב ביותר בדיני חוזים. אמרתי כבר אז, וזה היה מאוד סמוך לאחר צאת הפרופים, ואחרי שביקרתי אותו אמרתי, זה פסק דין הכי משפיע, הכי חשוב, הכי מצוטט בפסקי הדין של בית המשפט העליון בנושא דיני החוזים. מאז, מה שקרה זה שכמה מבקרים וכמה שופטים שהיו בעצם תמכו בגישה של ברק ובהשלטת עקרון תום הלב, כמו אני יכולה לומר, זה לא שמות שאי אפשר להזכיר אותם, פרופסור פרידמן, פרופסור נילי כהן, הפכו מתומכים של ההלכה הזאת למבקרים הכי חריפים שלה. פרידמן בכמה מקרים ראה את פסק הדין בעניין הפרופים כביטוי לאקטיביזם שיפוטי בתחום דיני החוזים, להשתלטות של בית המשפט גם על התחום הזה, לא רק על מקומות אחרים שהאקטיביזם השיפוטי זכה לביקורת,
ופרידמן במאמרים יצא עוד לפני שהוא התמנה לשר משפטים, הוא יצא נגד הגישה של ברק. הרי הגישה של ברק אומרת בכתיבה שלו שאין טקסט שלא טעון פרשנות. אין טקסט לא משפטי ולא לא משפטי, הוא אומר כל טקסט, ויהיה איזה מכתב או חוק או תקנות או שיר, שאין טקסט שלא טעון פרשנות, ומשם משתלשלות כל ההלכות הפרשניות שלו. פרידמן אומר, מה פתאום? יש טקסטים ויש חוזים שהם ברורים לגמרי ולא טעונים פירוש. כשאני פרשתי מהאוניברסיטה העברית, וזה היה כמעט לפני עשור, אז היה כנס, אפשר להגיד לכבוד פרישתי, כמו שעושים, לכבוד מישהו שהולך, ובכנס הזה הנושא היה פרשנות חוזים, שזה נושא שהדהד אז מאוד, וברק היה נואם המרכזי, ואני זוכרת שהוא בא עם המאמר שאני כתבתי והתפרסם לראשונה באחד מכתבי העת, וככה הוא בא עם זה מקופל תחת הזרוע, וכל ההרצאה שלו בכנס הזה שהיה, מה אני אגיד, לכבודי, לכבוד פרישתי, היה כולו ויכוח עם הביקורת. וישבו בקהל כמה שופטים, ואני מספרת את זה כי זה חלק מה, יודעת, היום קוראים לזה נרטיב, מהסיפור של דיני הפרשנות במדינת ישראל. ישבו בקהל, למשל ישבה השופטת שטרסברג כהן, שאני חושבת שהיא עשתה טעות כשהיא לא אפשרה דיון נוסף על הלכת הפרופים. תכף נגיע לזה. ישבו שם השופטים אנגלארד וחשין, ואני זוכרת טוב מה שכל אחד מהם אמר. אנגלארד אמר, כשאני שומע את השם אפרופים, אפרופים, לא אפרופים, אפרופים, אני מקבל חררה. והשופט חשין היה אז יושב ראש ועדת הבחירות המרכזית, אז הוא אמר, אחרי שדיברו ואמרו כוונת המחוקק ותכלית החקיקה, הוא אמר, אל תגידו לי, אני מכיר, אני יודע מי זה המחוקק. אתם אל תספרו לי על כוונת המחוקק. אז זאת אומרת, היו ביטויים מאוד מאוד חזקים. נחזור להלכת הפרופים. אני חושבת שרוב המבקרים לא מכירים ולא מבינים לעומק את ההלכה הזו, ולכן הביקורת עליה היא מאוד שטחית. אפשר לבקר את הפרופים בכמה וכמה דרכים, ופסק הדין הזה באמת זכה לביקורת מכל צד, אבל פסק הדין הזה צריך לראות אותו כחוליה בשרשרת של הכתיבה הפרשנית של ברק. אתם יודעים, ברק, מה אני אגיד? אתם יודעים, הוא הגאון של המשפט הישראלי. וחוץ מהתרומה המדהימה שלו בכל נושא, שאתם בטח יודעים, אתם למדתם משפטים ואתם עוסקים במשפטים, אין תחום שבו אתם מחפשים הלכות וביסוס של ההלכות שאתם לא נתקלים בפסיקה שלו. כל תחומי המשפט. ואותו דבר גם הכתיבה. יש הכתיבה שלו, כל פעם שאני מדברת איתו, הוא אומר לי שלצערו, אפילו החברים שלו לא קוראים אותה, כי אפשר אפילו לעכל את כל מה שהאיש הזה כותב. יש ספרייה, 8 ספרים, תסתכלו, נמצאים בספרייה, פרשנות החוזים, כל אחד, נקרא פרשנות במשפט. ויש כרך שלם שמוקדש לפרשנות החוזה, והוא, ברק מקדיש בכרך הזה, פרשנות החוזה, לא פחות מ100 עמודים בעצם המקורות של כוונת הצדדים, מה שבתוך הפרופים מכונה התכלית הסובייקטיבית. אתם יודעים, אצל ברק כמו אצל ברק, אז יש הפינג פונג הזה שהוא מנהל עם עצמו. אפשר לשחק פינג פונג משני צידי השולחן. הפסיקה שלו והכתיבה שלו וההרצאות שלו, ואני יכולה לומר גם העובדה או התפקיד שהוא מילא כיושב ראש ועדת הקודיפיקציה, כל הדברים האלה שזורים ואחוזים זה בזה, ואתם רואים הדהוד של הפסיקה בתוך הספרות, בתוך הכתיבה שלו, וחוזר חלילה. הוא גם מצטט את פסקי הדין שלו וגם
בתוך הפסיקה שלו, אז הוא מזכיר את הדברים שהוא כתב, ומי שקורא את הכרך או את הפרק או את השער שמוקדש למקורות של כוונת הצדדים בתוך הספר פרשנות החוזה, אז רואה שבעצם מאמץ בתוך הכתיבה וכחלק מהתיאוריה הפרשנית שלו את הלכת הפרופיל. נחזור לפסק הדין עצמו. בתוך פרק הזמן שאפשר היה להגיש בקשה לדיון נוסף על הפרופים, הוגשה בקשה לדיון נוסף. ושם היה מקום לדיון נוסף על פסק הדין של בית המשפט העליון, כי כפי שאמרתי, הייתה דעת מיעוט, דעת מיעוט מאוד חזקה של השופט מצא. והשופטת שטרסברג כהן, שהיא הייתה אז התורנית, כתבה החלטה שדחתה את הבקשה לדיון נוסף ואמרה, לדעתי אין מקום לדיון נוסף כי פסק הדין לא משנה את ההלכות הקודמות. וכדי לתמוך בדעה הזאת שלה, כן, גם אני ככה התפלאתי כשראיתי את זה, לא הרשיתי לעצמי לצחוק, היא מצטטת גם כתיבה שלי וגם כתיבה של פרידמן, כדי להראות שבעצם הדברים של ברק הם בעצם הדהוד או חזרה על הלכות קודמות של חשין ואחרים. אני חושבת שזאת הייתה טעות. הייתה טעות לא לתת שם דיון נוסף, והטעות הזאת כמעט תוקנה עשור לאחר מכן, פסק הדין הידוע, אבל איך אומרים, יש גם הצנוע הידוע, יש כל מיני דברים שהם כאילו ידועים, אז אני אגיד מהו פסק הדין הידוע, שבו בעצם אני רואה אותו כדיון נוסף 10 שנים אחרי הפרופים על הפרופים, שזה פסק הדין בעניין ארגון מגדלי הירקות. ארגון מגדלי הירקות, גם שם, כמו בהפרופים, נדרש בית המשפט למשהו שהוא פירוש של חוזה סטנדרטי שהמדינה הצד לו. אני חוזרת, אלה הם הכל אלמנטים נורא חשובים שבהרבה מאוד מקרים מתעלמים בהם. גם הפרופים וגם ארגון מגדלי הירקות עסקו בחוזה שהמדינה מצד לו, והוא חוזה על פי איזה שבלונה. אני לא בטוחה שהוא לגמרי חוזה אחיד, אבל העובדה שמדובר בחוזה רשות כמעט שלא נלקחה בחשבון. למה לדעתי צריכה להילקח בחשבון? בשני המקרים, גם בהפרופים ממש לא הזכירו את או לא הדגישו את האלמנט הזה, וגם בארגון מגדלי הירקות, כי המדינה בשני המקרים, גם בארגון מגדלי הירקות, גם בהפרופים, טענה נגד הסכם שהיא ניסחה. עכשיו, המדינה יש לה עורכי דין מצוינים. הפרקליטות האזרחית, משרד השיקום, בהפרופים, משרד השיקום בהפרופים, משרד האוצר בארגון מגדלי הירקות. החזקה למדינה שאנחנו נושאים בנטל האנשים שעושים את החוזים עבורנו, שהיא מציבה את טובי עורכי הדין כדי שלא ייכשלו בניסוח של חוזה שלאחר מכן יבוא המנסח ויטען נגד החוזה שהוא עצמו כתב. ולבוא ולומר, נכון שזה מה שכתוב, אבל זה לא מה שהתכוונו, בואו תראו את הנסיבות. זה באופן הכי פשוט, הכי פשטני, הכי שטחי, זאת הייתה הטענה של המדינה בשני המקרים, גם בהפרופים, גם בארגון מגדלי הירקות. אבל זה ככה אגב אורחה.